בחמאס בעזה שמשוחחים איתנו הערב, ההסלמה שאנחנו כבר רואים בימים האחרונים את אותותיה הולכת להימשך גם בימים הקרובים. הם מגדירים את זה הסלמה בעצימות מבוקרת, הסלמה מוגבלת, וכל זה קורה למרות מיכל שקטר בימים האחרונים כבר הודיעה לחמאס שהיא מעריכה את המענק הקטרי עד סוף השנה, כלומר הוא לא מסתיים בספטמבר, אבל לחמאס זה לא מספיק, כיוון שהוא רוצה לראות עכשיו קודם כל את המתווכים מתרוצצים למענו. דבר שני, הוא רוצה ערבויות שהכסף הקטרי יימשך גם אחרי סוף השנה, כלומר אחרי 2020 בשנה הבאה, וחמאס רוצה ערבויות לקידום הפרויקטים הבינלאומיים. עד עכשיו הפרויקטים האלה הלכו בהילוך ראשון שני בגלל הבמפר של הקורונה, הוא רוצה שהרכב הזה יתניע ויעבור להילוך רביעי וחמישי. המודיעין המצרי צפוי לבוא מחר לעזה, ייתכן שיעבור גם בישראל, אותה משלחת שמגיעה, המטרה לנסות ולהרגיע את השטח. בחמאס מתרשמים שהביקור הזה של המצרים בעזה הוא ביקור למצלמות בלבד, ולא כזה שמביא איתו בשורה אמיתית, ולכן מעריכים שם היום שההסלמה תימשך בימים הקרובים. הם אגב מבינים שכל עוד ההסלמה נמשכת, את הכסף הקטרי הם לא יראו.